בזוהר הקדוש שואל, למה הקדוש ברוך הוא יניש את המצרים? מה יש להניש את מצרים? הרי מצרים היו בסדר, מצרים היו אשור שבט אפי, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, שידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. מה זה לא להם? ארץ לא שלהם. ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וערכן יצאו בחוש גדול. וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי. רגע, אני לא מבין. הרי אתה גזרת, אז למה אתה צריך לדון את הגוי? אתה שלחת אותם לגוי, שהגוי יטפל בהם, לא? אז מה, מה הדיון עם הגוי? מה הבעיה? אומר, בארץ לא להם. לא כתוב בארץ מצרים. כי יכול בשמיים היה מכרז. חבר'ה, צריך לענות את היהודים. מי רוצה לקחת את המכרז? אבל תדע לך, מי שיקח אותו יקבל כפה. הוא לא נשאר חייב ומשתנסק עם בנים שלו. אבל מי שרוצה שיקח. הוא לא אמר מצרים. לא להם. מי לקח את המכרז? מצרים. בסדר? זה בדיוק מה שאמרתי לך, מה שגמרא במסכת גיטין אומרת על... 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 מי זה היה? איך קראו לו? נירון קיסר. שירה את החץ, שמלך את ירושלים, לצפון, הלך למערב, למזרח, הלך לצפון, למזרח, הדרום הלך מזרח, מערב הלך למזרח, אמר, שמע מינה, אני מבין מזה, בא יקוד שבריחו לחרוב הביתה, רוצה הקשבוכו להחרב את ביתו, הוא בא אלה כפור יד, באו גברה, רוצה לנגב את הידיים שלו, אחר כך עליי, אחר כך יגלה אחותי. אני לא פה. הוא עלה לסוס וברח. חזר בתשובה, התגייר ויצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. מנירון קיסר שבא להחריב את בית המקדש. כי הוא הבין, בוא'נה, יש פה כתובת על הקיר, צריך מישהו לעשות את זה, למה אני המטומטם שעשה את זה? חפש לך פועל, שלום, אני הלכתי. תביא לזה דביל אחד אחר. מי שרוצה להיכנס לנעליים עליו שיכנס, אני לא. זאת אומרת שמציאותית צריך לקרוא משהו יקרה. אבל למה דרכך?